ברוכות וברוכים הבאים למושב מספר 3, לטקס מצטייני יום האחות לשנת 2021. מיד נזמין את האחיות המצטיינות להקריא את נאום הזכייה. לפני כן, אנו רוצים להתחיל בברכת נציגת המנהלים והמנהלות. אני מתכבדת להזמין את דוקטור רחלי מיזן, מנהלת הסיעוד בית החולים באסותא אשדוד. לברך את המצטיינים ליום האחות הבינלאומי לשנת 2021. דוקטור רחלי מיזן. צהריים טובים לכולם, אני ממש שמחה ונרגשת להיות פה, ואני אתחיל עם מילה קטנה, אבל אני חושבת שהיא ככה מסמנת את הכל, ופשוט אתחיל בלהגיד תודה, פשוט כמו שזה תודה, לכל מי שהגיע למעמד הזה, הוא שליח של עוד רבים שראויים. אני אומרת תודה בשמי ובשם כל האחיות הראשיות שאותן למעשה אני מייצגת. השנה יותר מתמיד מבינים בכל העולם מה הערך של מערכת בריאות איתנה, יציבה ומקצועית, ומה ערכם של המטפלים במערכת הזו, ואני מדגישה מה הערך של אח, אחות. כל השנים מזוהה אחות כמלאך בלבן, ואני בוחרת לצאת מהדימוי המלאכי המרוחק הזה, לחדד שהחיות הן בשלל צבעי הקשת ולא רק בלבן, ואני מתכוונת לזה תרתי משמע, גם בצבעי המדים, אבל גם ברב תרבותיות. האחים והאחיות הם בני אדם שיודעים לייצג מקצועיות, קדמה, ידע, וגם חמלה ואהבת אדם. איננו מושלמים כמו מלאכים, אבל חותרים כל העת להתפתח ולהוביל מקצועית. תרומה של הסיעוד למאמץ הזה, וגם בכן זה, כמו ששמעתם מדוקטור שושי גולדברג, אני לא אפרט את מה שפרטו לפניי. למרות העלייה הנצפית היום בהיקף התחלואה, ניתן לומר שהבאנו ניצחון, ואתם שותפים עיקריים לניצחון הזה. נדרשתם להתמודד עם הלא נודע, בעצימות גבוהה, לתת כתף ויד חובקת לאנשים בבדידותם. תוך כדי זה למדתם ולימדתם. כל אחד מכם תרם ליצירת הידע, עוד פעם, הכל תוך כדי תנועה. האתגרים הם רבים, גם בשגרה, במערכת שחסרה במשאבים, במדינתנו שמאותגרת גם במאמצי לחימה, והכל תמיד, וגם במקרה הזה תוך כדי. אתם נמנים על אלה שבזכותם מערכת הבריאות צולחת כל אתגר. אני גאה בכם. מאחורי כל אחד מכם נמצאת משפחה אוהבת, וגם להם מגיעה תודה. יכולתם לבחור חיים קלים, אך לא כן. בחרתם לראות את האחר לפניכם. אתם מובילי השיירה, אני התחלתי ואני אסיים שוב בתודה. וברשותכם בנימה אישית, נמנית עליכם מריה לוין ממונו, אחות אחראית מלר"ד אסותא אשדוד, מצטיינת במלוא מובן המילה. מריה עומדת בשער הכניסה לבית החולים כל יום במאור פנים, תראו אותה, הנה היא כאן, תראו איזה יפה היא, בחיוך ובענווה, עם ידע, מקצועיות בלתי מתפשרת, מובילת צוות במנהיגות ואהבת אדם. כל מי שעובד לצידך או נוגע בך חש את הייחודיות. בשמי ובשם כל הנהלת הסיעוד, בשם העובדים בבית החולים ואם יורשה לי, גם המטופלים, יישר כוח, אוהבים אותך וגאים בך. ובהזדמנות זאת תודה לכל האחיות באשר הן ובאסותא אשדוד בלבד, בפרט. תודה רבה. תודה רבה על הברכה המרגשת של דוקטור רחלי מיזן. ולאחר דברי התודה, אני רוצה לעבור להקריא קטע משירו של אהוד בנאי, יוצא לאור. השביל הזה מתחיל כאן, בין סניף בנק למעיין. לא סלול, לא תמיד מסומן, השביל הזה מתחיל כאן. חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך על הים, ממשיך גם מחר. חותך באוויר, בין הבתים, יוצא אל האור, אל חיים חדשים. לך לך, עלה עליו עכשיו, מלאכי ציפורים מעליך מלווים את צעדיך. מרחוק נדלק אור, אל תסתה כדי שתוכל לחזור. השיר הזה מתחיל כאן, כחול על הדף הלבן. וכעת נעבור לטקס המרגש. אני מזמינה את המצטיינות לשאת את נאומי הזכייה. הראשונה היא ילנה צ'יפ. אני מתכבדת להזמין אותה, אחות אחראית, מחלקה לסיעוד מורכב, בית בלב, בת ים. ילנה, הבמה שלך.
ילנה, לא שומעים אותך, את במיוט. שלום לכולם, שומעים? שלום לכולם, שמי צ'יפ ילנה. אני אחות אחראית מחלקה לסיעוד מורכב במרכז רפואי שיקומי בית בלב בת ים. התבקשתי לפתוח מחלקת קורונה ל-47 חולים מאומתים במצב בינוני. גייסתי מיד את הצוות שעבד איתי וצוות במחלקות אחרות, וכולם נרתמו בשעות חירום זו לתת כתף בטיפול המורכב בחולים קורונה, בליווי הנהלה בית בלב. פתיחת מחלקת קורונה תוך שבוע, שכללה גיוס עובדים, בנייה נהלי עבודה מותאמים לסוג המטופלים, ריחוק חברתי של מטופלים מהצוות המטפל, הממוגן באופן מלא, והמשפחה היה אירוע שלא הכרתי קודם בחיי המקצועי. מצאתי בי כוחות שלא ידעתי שקיימים בי. כאשר התעוררות שעות חירום לאומית במדינה בעקבות פנדמיה, אנו חייבים להתאחד ולסייע לשני, אחד לשני, ולהסתגל מהר, וזאת על מנת להתמודד טוב עם המצב הנדרש. אני מתכוונת לקבל תעודה הוקרה זו לכבוד שנת אחות 2021, לכבוד אחים ואחיות שבחרו בתחום גריאטריה, אשר עסוקים בטיפול במטופלים ומשפחות, תוך מתן דגש על חמלה, כבוד ושמירה איכות חיים, ולתפארת אחים ואחיות במדינת ישראל. תודה. תודה רבה לילנה צ'יפ. אני מתכבדת להזמין את גברת ילנה קוטלר, אחות נפרולוגיה ודיאליזה, מרכז רפואי סורוקה. אני ילנה קוטלר, אחות נפרולוגיה ודיאליזה בבית חולים סורוקה. מאז מאי 2020 אני עובדת ביחידה לדיאליזה קורונה למטופלים המאושפזים במחלקה בטיפול נמרץ ואמבולטורים. מקבלת ומטפלת בכל חולי קורונה הנפרולוגיים הזקוקים לדיאליזה בדרום. הטיפול כולל התארגנות עם הבאת המטופלים מביתם וכל הכרוך בזה. תקשורת עם מטופלים ומשפחתיהם 24/7 להתאמת הטיפול למצבם החדש ואיתור מטופל הזקוק לאשפוז. אין שמה. ליוויתי את המטופל לאשתו, והוא ישב לידה והחזיק את ידה, עודד אותה וסעד אותה במהלך אשפוזה ובמקביל לטיפול בו. נראה כי האהבה, החמלה והתמיכה הדדית עזרו לזוג לצלוח את המחלה, ושניהם החלימו ממנה וחגגו 50 שנות נישואים. ככלל, ריגשה אותי כל פעם מחדש הבעת תודה של מטופלים שסיימו טיפול בדיאליזה קורונה והחלימו. אתגר הקורונה גרם לי לפתח יכולות וכישורים חבויים של יחסי אנוש, יצירתיות, ועזרו לי לבטא את כל הטוב, החמלה והאמפתיה, הדדיות ואהבת האדם. לכבוד אחים ואחיות שבחרו בעיסוק בנפרולוגיה ודיאליזה, אשר נמצאים בחזית ופועלים לטיפול במטופלי הדיאליזה, ולתפארת אחים ואחיות במדינת ישראל. תודה רבה ילנה. כעת אני מתכבדת להזמין את גברת יעל כהן, ממלאת מקום, מפקחת מניעת זיהומים בבית חולים וולפסון. שומעים אותי? אני לא שומעת. כן, כן. אוקיי. שלום לכולם, שמי כהן יעל, ממלאת מפקחת מניעת זיהומים במרכז הרפואי על שם עידית וולפסון. תפקידי בהתמודדות עם הקורונה. עם פרוץ המגפה, מוניתי לפתוח את מחלקת כתר הראשונה. הכל נע במהירות עצומה, ועבודתי קיבלה תפנית חדה ומרתקת. פתיחת המחלקה כללה אתגרים רבים, שהמשמעותי ביותר היה לגייס צוות אקלקטי להכשירו ולגבשו. בדומה לסיפור מגדל בבל, היה עליי ללמדם, שפה משותפת בזמן קצר והתנהלות עם מחלה לא מוכרת. בגל השני מוניתי להוביל את היחידה למניעת זיהומים, תפקיד קריטי במלחמה בנגיף הקורונה ברמה המוסדית. בהובלתי צלחנו את מודל התמרוץ והצטיינות. אירוע מכונן ומשפיע מבחינתי בהתמודדות עם המגפה, כחלק מתפקידי הייתי שותפה למבצע החיסונים, וזוהי תחושה של נגיעה ברגע לאומי ועולמי.
מסר שהייתי רוצה לשתף. המשפט אי אפשר לחצות את האוקיינוס מבלי לאבד את מראה היבשה, היווה עבורי השראה לניהול בתקופה של אי ודאות. אני מתכבדת לקבל תעודת הוקרה זו לכבוד שנת האחים והאחיות 2021, לכבוד האחים והאחיות שבחרו בעיסוק במניעת זיהומים כקריירת חיים, אשר נמצאים בחזית ופועלים למיגור זיהומים נרכשים בבתי החולים, ולתפארת האחים והאחיות במדינת ישראל. תודה רבה ליעל. אני מתכבדת להזמין את גברת לידיה לנקסנר, מרכזת שעת חירום, אחות מנהלת היחידה לטיפול נמרץ בלניאדה. לידיה, את על מיוט, לא שומעים אותך. לידיה לנר, מרכזת שעת חירום ומנהלת היחידה לטיפול נמרץ כללי בבית חולים לניאדו בנתניה. ברצוני לחלוק את פרס זה עם אהוביי החסרים היום, הוריי, מרדכי ואלן אלבום, זיכרונם לברכה, שחרטו בליבי כניצולי שואה את הערך, מתן כבוד לכל אדם אשר הוא. בתפקידי בהתמודדות עם הקורונה התרכז בהקמה וניהול כלל היבטי של מערך בית החולים מול המגפת הקורונה. שתי טיפולים רץ המטפלים במונשמי הקורונה. אירוע שחיזק אותי והתווה לי גישה פורצת דרך. היה ליווי בני משפחה ומתנדבים בביגוד מיגון מלא לתוך מחלקת קורונה. בנוסף, ניצולת שואה, בעלת תעצומות נפש, שהופזה במחלקת הקורונה, חיזקה אותי וסייעה לי בהתמודדות עם תפקידי, כשסיפרה לי שהיא אסירה תודה על כל רגע שהיא בחיים, לאחר שהיא שרדה כילדה לבד שנים במצבי אי-ודאות ביערות אירופה. בתום שנה אשר טלטלה את עולמנו, אין ספק שקבלת פרס הינה בזכות הצוות שפעל בגיבוש. הצוות שהוכיח פעם אחר פעם כמה חוסן נפשי קיים בנו בכדי להטיב סבל, להחזיר תקווה ובריאות, לאחד משפחות בתנאים מאתגרים, בצורה מופלאה, רגישה, אנושית, כל אחד במעמדו, עיסוקו, בגיבוי מלא של הנהלת בית החולים. לכבוד האחים והאחיות שבחרו בעיסוק יחידות טיפול נמרץ כקריירת חיים, אשר נמצאים בחזית ופועלים לטיפול בחולים קריטיים ובהצלת חיים בתקופת הקורונה, ולתפארת אחים ואחיות במדינת ישראל. תודה רבה, לידיה. אני מתכבדת להזמין את גברת לימור אייסה, אחות טיפול נמרץ, מרכז רפואי זיו. שלום לכולם. שמי לימור אייסה, אחות טיפול נמרץ במרכז הרפואי זיו, בו עובדת כ-24 שנים. הקמתי והייתי אחראית על מחלקת התפרצות ועל מחלקת טיפול נמרץ קורונה. ניהלתי צוות מגוון, למדתי להתמודד עם האתגרים והצרכים תוך כדי תנועה ותוך כדי הצורך לנהל עבודה מקצועית במצב בו קיים מיגון מוקפד הגורם לריחוק פיזי מהמטופלים. בנוסף, תמכתי וליוויתי את הצוות הסיעודי לאורך כל התקופה. המיגון הקשה על התקשורת עם המטופלים ועל יכולת המגע שלנו עמם ועל היד המלטפת. זכור לי במיוחד חולה שפחד מאוד מהנשמה ומהאפשרות שהוא לא יתעורר,
עם יונשם. הוסבר לו שזה הסיכוי היחיד לחייו, ולבסוף הוא הסכים להנשמה. לצערי, חולה זה באמת לא התעורר. זה יזכר אצלי כאחד האירועים הכי עצובים שהיו במחלקה. אם הייתי צריכה לבחור את דרכי שוב, הייתי בוחרת להיות אחות, כי המסע חשוב יותר מהיעד. היינו בסוג של מלחמת הישרדות, שלא הבדילה בין גזע, מין, דת, מעמד חברתי או כלכלי. הבנתי כמה אנחנו זקוקים לשיתופי פעולה ואחידות של הצוותים כדי להצליח. אני רוצה להודות להנהלת הסיעוד, בראשה מר אריה ביטן, על הזכות שניתנה לי, ולמשפחתי על תמיכתם ועזרתם במהלך תקופה זו, ולכל צוותי המחלקה שהיו שותפים לי למסע ההתמודדות עם הקורונה. אני מתכבדת לקבל תעודת הוקרה זו לכבוד שנת האח אחות 2021, לכבוד האחים והאחיות שבחרו בעיסוק בטיפולי נמרץ כללי כקריירת חיים ונרתמו לעבוד במחלקת קורונה, אשר נמצאים בחזית ופועלים ללא לאות לטיפול בחולים, ולתפארת האחים והאחיות במדינת ישראל. תודה. תודה רבה ללימור. כעת נעבור לאתנחתא קלה ונשתף אתכם בסרטון אשר מוקדש לכם, האחים והאחיות במדינת ישראל. בהוקרה והערכה רבה על תפקידכם המכריע והמוביל בחזית המאבק בקורונה. על האומץ, על המסירות, החמלה והמקצועיות שהפגנתם ובעיקר על הערבות ההדדית בשגרה ובחירום. Tonight I'm gonna have myself a real good time. I feel alive, and the world turning inside out. Yeah. Floating around in ecstasy, so don't stop. Just give me a call. Don't stop me. Try to have a good time.
תודות שלוחות לצוותי הסיעוד במאבקם למיגור המגפה, וכעת נעבור להמשך נאומי הזוכים. אני מתכבדת להזמין את גברת מירב נחום, מרכזת השתלמויות על בסיסיות בבית ספר האקדמי לסיעוד על שם זיו טל, תל השומר. מירב, לא שומעים אותך? תודה רבה. ברכות לכל המצטיינים. אני מירב נחום, מיילדת ויועצת הנקה, אחות מזה 26 שנה. מרכזת השתלמויות על בסיסיות בבית הספר לאחיות השם זיו טל. בגל הראשון של הקורונה, בית הספר חש מחויבות למאבק הלאומי בנגיף הקורונה, ויחד עם אנשי צוות אחרים התנדפתי לסייע לעבודת הסיעוד. גויסתי לעבודה במחלקה לרפואה דחופה בשיבא כאחות מתגברת. באחת המשמרות ביום שבת הגיעה אישה כבת 30, לאחר ניסיון התאבדות באמצעות בליית כדורים. היא קיבלה טיפול ראשוני וייעוץ פסיכיאטרי, והייתה תחת טיפולה של אחות אחרת במשמרת. לאחר מספר שעות במלרד, הוחלט לשחררה, ונכנסתי לטפל בה בראשונה. שאלתי לשלומה לפני שחרור. היא סיפרה לי שהיא מניקה תינוקת בת 7 חודשים, ושיתפה אותי בדאגה לגבי פתיחות ההנקה אחרי בליית הכדורים. בשלב זה הצגתי את עצמי גם כיועצת הנקה. הפניתי אותה לייעוץ טלפוני במרכז הרעלים בחיפה, שהמליץ על הנקה לאחר שאיבה ופינוי של חלב מהשד. מסתבר שהאישה לא שאבה חלב בעבר, לא שחתה ידנית ולא הייתה משאבה במלרד. הצעתי ללמד אותה שחיתה ידנית ולשחות לחלב באופן ידני. האישה הופתעה וקיבלה את הצעתי בהכרת תודה. חשבתי שהגעתי לעבוד במלרד כאחות מן השורה, ולא שערתי שאשתמש בכישוריי כיועצת הנקה, ולכן הטיפול באישה הפך למאוד מיוחד עבורי. ליועצות ההנקה הזכות לתמוך בהם ובהנקה בכל שלב ובכל מקום. אני מתכבדת לקבל תעודת הוקרה זו, לכבוד שנת האחות 2021, ולתפארת האחים והאחיות, המילדות והמילדים, ביועצות ההנקה במדינת ישראל. תודה רבה מירב. אני מתכבדת להזמין את הבאה בתור, מריה לוין ממונו, אחות אחראית המחלקה לרפואה דחופה, בית חולים אסותא אשדוד. שלום לכולם, אני מריה לוין ממון, אחות אחראית מחלקה לרפואה דחופה בבית חולים אסותא אשדוד. טרם המגיפה ובמהלכה עסקתי בקידום ההיערכות לטיפול בחולי הקורונה בבית החולים, בבניית תהליכי עבודה, כתיבת נהלים והכשרת צוותים. פעלתי להקמת מיון הנשימתי בתחילת המגיפה ובהמשך להקמת מלרד מאומתים, שהיווה מרכז לפינוי, ויסות וטיפול בחולי קורונה. שאבתי כוחות מהמסירות, האחריות והחמלה האינסופית שהפגין צוות מלרד, מנכונתם להירתם לכל משימה במלרד ומחוץ לו. הצוות היווה עבורי עוגן וסייע לי בהתמודדות בתקופה הזאת. המטופלים המאומתים שהגיעו למלרד נפרדו באופן פתאומי ממשפחותיהם. צוות מלרד ליווה אותם ושימש להם משפחה לאורך שהותם במלרד, יד ביד, לב אל לב. אני מתכבדת לקבל תעודת הוקרה זו לכבוד שנת אחים ואחיות 2021, לכבוד האחים והאחיות שבחרו בעיסוק ברפואה דחופה כחלק מקריירת חיים, אשר נמצאים בחזית ופועלים לטיפול בכלל האוכלוסייה, ולתפארת אחים ואחיות במדינת ישראל. תודה רבה מריה, וכעת נעבור למרינה. מרינה, אחות למרינה. אני מתכבדת להזמין את גברת מרינה טאור לס, אחראית מחלקה פנימית א', בית חולים ברזילי. שומעים אותי? כן. אני מרינה טאור לס, אחות מזה 31 שנים. אחראית מחלקה פנימית א' במרכז הרפואי האוניברסיטאי ברזילי באשקלון. תפקידי בהתמודדות עם הקורונה. הקמתי וניהלתי שתי מחלקות קורונה בבית החולים. קלטתי והכשרתי צוותי סיעוד רבים מכלל בית החולים. המציאות שנוצרה בניתוק הקשר בין המטופל ומשפחתו
גרמה לי לחשוב איך אני מגשרת ותומכת במשפחות ובמטופלים כאחד. מכאן יזמתי וקיימתי שיח טלפוני יומי עם מטופלים ומשפחות. חוויתי את הניתוק שנגע מאוד לליבי, מצד אחד משפחות מודאגות, מצד שני מטופלים שחשו בבדידות. מצב זה היווה עבורי סוג אחר של התמודדות שלא הכרתי קודם. מטרת השיח הייתה הורדת רמת החרדה והדאגה ומתן מענה למשפחות ולמטופלים. עודדתי את המשפחות להגיע לבקר, התקנתי לגבי מצבם הרפואי והסיעודי. והבנתי שגם במצב של ריחוק חברתי ומשפחתי ניתן לקרב בין לבבות. אירוע מקונן ומשפיע מבחינתי בהתמודדות עם המגפה היה עשי מפגש ראשוני שיזמתי בין אם חולת קורונה לביתה, שלא ראתה אותה תקופה ממושכת. מפגש שלא הותיר אף עין יבשה. מסר שהייתי רוצה לשתף בו. ברצוני ראשית כל להודות להנהלת המרכז הרפואי ברזילי על הזכות שניתנה לי להיות חלק משמעותי בטיפול בחולי הקורונה, ולכלל הצוותים הסיעודיים שעבדו במסירות גבוהה. שהיד מבצעת מתוך הלב שמרגיש ניתן לנצח את הכל. אני מתכבדת לקבל תעודת הוקרה זו לכבוד שנת האחות 2021, לכבוד האחים והאחיות שבחרו לעסוק בגריאטריה כקריירת חיים, אשר נמצאים בחזית ופועלים לטיפול בקשיש, באשפוז, בקהילה ובבית. ולתפארת האחים והאחיות במדינת ישראל. תודה לכולם. תודה רבה למרינה, וכעת אני מתכבדת להזמין את גברת נג'את מחמיד, אחות בריאות הציבור, מרכזת תחום בריאות התלמיד, לשכת בריאות, מחוז חיפה. תפקידי בהתמודדות עם הקורונה. בתקופת הקורונה, התעסקתי באפידמיולוגיות, חקירות, הייתי בריכה הדרכה והכשרה של חוקרים אפידמיולוגיים וחיילים מפיקוד העורף. אירוע משמעותי עבורי היה מפגש חוצה גבולות ותרבויות עם סקטורים מגוונים, עד כה פחות הכרתי, מצאתי את עצמי אחות ערבייה, מוסלמית, הכשרה חיים בסיס ועודתי בטבעיות ובהערכה. המסר שאני רוצה לשתף זה ביחד ננצח. אתה מה שאתה, מה שאתה ונמצא איפה שאתה בגלל מה שעובר לך בראש. אתה יכול לשנות את מה שאתה ואיפה שאתה על ידי שינוי של מה שקורה לך בראש. אני מתכבדת לקבל תעודת הוקרה זו לכבוד שנת האחות 2021, לכבוד האחים והאחיות שבחרו בעיסוק בבריאות ציבור כקריירת חיים, אשר נמצאים בחזית ופועלים בתחום המניעה בקהילה, ולתפארת האחים והאחיות במדינת ישראל. תודה לכולם. תודה רבה לנג'את מחמיד. אני מתכבדת להזמין את גברת נועה בן נון, מנהלת הסיעוד ביחידה לטיפול נמרץ כללי בית חולים השרון. שלום לכולם. שמי נועה בן נון, אחות אחראית בטיפול נמרץ כללי בבית חולים השרון, מרכז לטיפול רדיו. בתחילת המגפה, כאשר בית חולים השרון הפך להיות כולו בית חולים יהודי לחולי קורונה, היה עליה לתכנן את הקמתה של יחידה לטיפול נמרץ, והמשך תפקדתי כאחות אחראית ביחידה זו. בגל הראשון, כאשר רק גיששנו ולא כל כך הכרנו את הווירוס ואת המחלה, אחד החולים שהיה במצב נשימתי קשה, ביקש מהצוות להנשים אותו, כי לא יכול היה יותר לשאת את תחושת המחנק. אז הרגשתי שאנחנו, הצוות הסיעודי, חייבים לקחת סיכונים ולעשות הכל בשביל המטופלים האלה, על מנת שיהיה להם סיכוי להתעורר ולנשום בכוחות עצמם שוב. כחלק מניסיון להקל על החולים, צוות היחידה בבית חולים השרון היה חלוץ בהדפסת תמונות עם שמות של אנשי צוות על בגדי מיגון, ובעקבות כך עוד ועוד צוותים בארץ ובחול אימצו את הרעיון. במהלך התקופה הזו מאתגרת, חיזק אותי לדעת שלצידי במערכה נמצאים אנשי צוות מקצועיים, מסורים ונותנים מעצמם את כל כולם למען החולים.
אני מתכבדת לקבל תעודת הוקרה לכבוד שנת האחים והאחיות 2021, לכבוד האחים והאחיות שבחרו לעסוק בתחום טיפול נמרץ כשליחות לחיים, אשר נמצאים בחזית ופועלים לטיפול במטופלים קריטיים, בבתי חולים, ביחידות שונות, העובדים בסביבה דינמית ונדרשים לקבל החלטות ולעשות סדרי עדיפויות בין רגע על מנת להציל חיים. אחים ואחיות אשר לא מפסיקים ללמוד ולהתמקצע למען המטופלים בכדי שיזכו לקבל את הטיפול האיכותי ביותר. לתפארת האחים והאחיות במדינת ישראל. תודה. תודה רבה נועה. נסיים את האירוע המרגש בברכות חמות לאחיות ולאחים המצטיינים שנבחרו השנה, ונאחל להם המשך עשייה פוריה ומבורכת. אנו רוצים להודות לכל צוותי הסיעוד באשר הם, למנהלים, למנהלות, למשפחות של המצטיינים, ולכל החברים והמשתתפים באירוע מיוחד וחגיגי זה. תודה מיוחדת לצוות הדרכה ופיתוח במשרד הבריאות על הארגון והסיוע בהפקת האירוע. מזמינים אתכם להיכנס לאתר מנהל הסיעוד באינטרנט ולצפות בכל הטקס והתמונות מהאירוע, הכל מוקלט, זה יונגש אוטוטו ואתם תוכלו לצפות וליהנות מהאירוע שהיה. תודה רבה לכולם, סוף שבוע נעים ושיהיה המון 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 בריאות.